אז היום חברים, אנחנו בסרטון ברול סטארס חדש. אני אעשה משחק אחד של מדורג. תגיבו אם אתם חושבים שאני מנצח, ותגיבו אם אתם חושבים שאני לא אנצח. ויאללה, בואו נתחיל. בואו נראה איזה אירוע יש. אני רק מקווה שלא תופסים יהלומים. אוקיי, שלל, קיבלנו שלל. מי לבחור? אני אבחר את ספייק. ספייק, זאת נראה לי התשובה הכי נכונה. תגיבו לי מי אתם הייתם בוחרים מכל מי שיש פה. קנג'י, סרד, צ'סטר, כל מי שפה. מישהו יתנתק. טוב, בואו ננסה לעשות עוד אחד. נקווה שאף אחד לא יתנתק. אוקיי, אזור חם, הוט זון. אני אבחר את ספייק. הוא הכי חזק אצלי. אין לי את ספייק, אבל אם יש לכם את ספייק, תגיבו בתגובות. ותגיבו בתגובות אם יש לכם מישהו באמצע הקרדיטים שאתם רוצים להשיג אותו. אני בינתיים רוצה להשיג את קרו, והנה בדיוק הזדמנתי עם קרו. ויאללה, בואו נתחיל את המשחק. אוקיי, הנה הם. אני צריך להרוג אותם. מתתי בעצמי. רגע, אין לי אינטרנט בבית הזה. אז אני צריך... זה פעם אחת או פעמיים התנתק לי מהחשבון, וזה מה שקרה. עוד פעם מתתי. וואי, למה יש אנשים כל כך טובים, אבל אני לא מבין גם למה יש אנשים כל כך מעצבנים. כן, אני עוד שנייה הורג אותה. אני עוד שנייה הורג גם אותו. לא, ומתתי. אם אתם רוצים עוד תכנים על ברול סטארס, אז תגיבו בתגובות. ואם אתם לא רוצים, אז אל תגיבו בתגובות. ואנחנו יכולים לנצח את זה. לא, עוד פעם. נמאס לי מזה כבר. וואו. אוקיי, יש לי הייפר ואולטי. כן, אנחנו יכולים. לא מאמין. לא, הם ניצחו אותנו. טוב, בהפרש של 52. לא נורא, השלמתי קווסט, זה טוב גם. בוא נראה מה יצא לי בקווסט הזה. לא יצא לי מזה כלום. אוקיי, זה היה הסרטון חברים. יאללה, ביי.